למה? כי הוא פתח פתיחה צרפתי. למה מה רצית שיפתח? פתיחה אמריקאי. למה? פתיחה הונגרית יותר טוב. אדר, לאן אתה רץ? מה זאת אומרת? זה מה שהוא. הוא רץ, ואני המלך. לא במגרש הזה. במגרש הזה אתה עושה מה שאני אומרת לך. לא, לא יקירתי. במגרש הזה אנחנו עושים מה שהוא רוצה. Still don't know what I was waiting for And my time was running wild In the dead end streets And every time I thought I got it made It seemed the taste was not so sweet Aviv! די, אתם מפריעים לי! מה זה היה? אה, זה אביבוש! הוא שוב הפיל חייל! הוא משהו הילד הזה! So I turned myself to face me But I've never caught a glimpse אה, הוא כזה שלומפי אתה לא תגיד לי מה אני אנחנו כן נגיד לך אנחנו ההורים שלך כאן, אתם החיילים שלי ואני יכול לשחק בכם איך שאני רוצה יופי, אמרה אלו על הזרי הוא הביקולנה שונה מה? אה, הוא הפיבים אוסקוט, אני לא יכול להתרכז ככה. אנא מודיר אל מיל אבהזה. How the others must see the faker I'm much too fast to take that test מלך ל-H5 היי, מה קורה פה? אני באמצע משהו רץ, אכול חייל למה הוא עושה לנו את זה? אני לא יודעת, אנחנו הורים כל כך טובים, משקיעים בו כל כך הרבה כן, חוג ג'ודו קורס טרמפולינה קורס נקודי שנות ה-60 ואל תשכח, התעמלות אמנותית או, אף אחד לא רוקד על טרמפולינה כמו אביו שלנו הוא כל כך מוכשר גם נבון וגם חכם Wanna be a richer man Ch-ch-ch-ch-changes Turn and face the strain Ch-ch-changes הוא גם יודע לבשל כן, זה הצד הצרפתי שלו את מתכוונת לצד המרוקאי שלו? זה לא אותו דבר נו, אני לא יכולה להתכנס ככה מלכה לאי... רק רגע, אם אתה כבר מזיז אותי אז לפחות לשבע בי אני צריכה לתלות כביסה במרפסת די שבע, לא שבע די כמה פעמים צריך לומר לך דברים כזה מלכה לדי שבע, בסדר? לבי שש. נו, אמא, לא עכשיו זה יראות לי את כל המשחק. אתה מספיק חכם, אתה תסתדר. כן, הוא בכיתת מחוננים, באר היצירה. אנחנו כל כך גאים. מה זה השטויות האלה עכשיו? מלכה ל-E5. תפסיק אתה עם השטויות האלה, ותעשה מה שאומרים לך. תלך לחדר שלך, עכשיו! אנחנו באמצע משחק שחמט. אוף, אבא, אתה ממש מרגיז אותי. אל תדבר ככה אל אבא שלך, ותעשה מה שהוא אומר לך. אני בן 13, אני לא עוד קטן. אני יכול לקבל החלטות בעצמי. מתי זה קרה? אביב, תתעורר מהחלום שלך, ותמיד תישאר ילד בשבילנו. אנחנו יודעים שאתה גדל. אבל אפשר לחכות עם זה עוד קצת. כן, אולי תגדל בשנה הבאה. לפחות יהיה לנו קצת זמן להתכונן. כן, בשנה הבאה זה רעיון לא רע. אני חושב שזה לא תלוי באף אחד מאיתנו. מלכה ל-A8. אביב, תתעורר. אביב, תתעורר. אביב, קום. אביב, תתעורר. אביב, קום. אביב, הבר מצווה שלך היום. יש לנו עוד המון סידורים. מה? מה? היום? את לא אומר לא קודם. It's gonna have to be a different man. Time may change me. Thank you.
the sides, but never leave the stream of warm and permanent sand. So the days float through my eyes, but still the days seem the same. And these children that you spit on as they try to change their worlds are immune to your consultations. They're quite aware of what they're going through.